תפתחו את הדלת בבקשה. תפתחי את הדלת, הבית שלי בפנים. בבקשה תפתחי את הדלת. תלך מ-160, תחזור. אני בית שלי בפנים פה, על יד המחסום. תפתחי את הדלת. בבקשה תפתחו את הדלת. יש לי חצי שעה פה. תפתחי את הדלת, בבקשה. תפתחו את הדלת, בבקשה, לאט לאט, בלי בעיות. פעם אחר, בסדר? תפתחו את הדלת. בלי ידיים.